נפצעתי בתאונת עבודה, שום זיכרון מהיום הזה, אבל אנחנו יודעים התוצאה שנפלתי 3 קומות, ואז כמובן היה כיסא גלגלים. זאת התוצאה של הפציעה שנפגעתי בגב, בחוט השדרה. זהו, והחיים הם התהפכו, החיים התהפכו לגמרי. אליי! כשנדמה היה לאורי כי חייו כבר לא יהיו נורמליים שוב, קרתה תפנית מרגשת בחייו ופגש בלוקה. הכלבה שראתה מעבר לכיסא ולעיתים אף גרמה לו להרגיש כאילו אינו מוגבל כלל. אורי אז התקשר בעקבות מודעה שפרסמנו על מכירת גורים, ותוך כדי שיחה הוא אמר לי שהוא יושב בכיסא גלגלים, תרנו לו איזושהי כלבה, התאהב בה, ברגע שהוא ראה אותה, ידע זאת שלו, ומכאן התחלנו לצאת לדרך. האילוף בחוות הכלבים של עמוס שיבולי אינו אילוף רגיל. בניגוד לכלבי תצוגה ומחייה, כאן לומדים הכלבים להתלוות ולסייע לאנשים בעלי מגבלויות פיזיות. משימה לא קלה, אשר דורשת אימונים בסיסיים. העלינו את הכלב על השולחן בתחילת העבודה כדי ליצור מצב שמאוד ברור לכלב שהוא בתוך שיעור. הכלב מתמודד בהתחלה עם משהו מאוד קל, המקל והשלט של הטלוויזיה שהוא כבר משהו פחות נעים להחזקה. יופי, קול, יופי. וכמובן מפתחות שממש ניתן היה לראות שהכלב מתלבט איתם, איך לקחת, מאיפה לקחת. טובה, אליי, יופי. זה לא כלב שעוזר לו לסחוב את התיק או להוריד לו את הגרביים, כמו שדיברנו קודם, זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב לנפש של הבן אדם, ללוות אותו. זה מישהו שהולך איתו ביחד לכל מקום. האנשים האלה סובלים הרבה מאוד פעמים מבדידות בחיים שלהם. הכלב הזה פותר להם את זה. לך יש משהו אחר לעשות. אתה כל הזמן עסוק בלטפל במישהו, אתה לא כך עסוק בלטפל בעצמך. אז לא בטוח מי זקוק למי יותר, אורי ללוקה או לוקה לאורי, אך מה שבטוח שמרגע פגישתם חייהם השתנו מקצה לקצה. עשה לי טוב בנשמה.